ויש להשתמש הרבה במשפט משפט הגודל הפוסמית פדם יתקר בו למה לא מכתב שיטה אדומה? גם סופר פוזי זה מכתב זה בעד שיטה אדומה? טוב, סופר פוזי זה שתי נושא סופר זה מכב נדחת? שיטה אדומה זה קרה עם משהו אמר אתה רצה לצלמה את הבית ספר למה זה סופר פוזיציה בתוכניות? זה כל התוכניות, גם של המיזוג אוויר, גם של החשמל, גם של הכל לתוכנית אחרת. ואז שמרים את החתך, מה הולך בתשקיות הראשיות? אבל עושים צינור שם, זה הכל. עושים חוקה במסגרים, לא בצינורות מים, לא בכיבוי אל. לא, לא, אנחנו מוכרים את הכל מהרציתים, מהחובה של זה. זה נשמע דבילי, אבל לא עשיתי את זה. וואי, מחרת את זה שאני נותן. לא נותן? אחרי המרובה. אלה כל אלה כבר מוצאו. אלה כמה קטלים? כן, רק. דבר שאתה רושים עם השחור, כאלה לאן זה לעשות את המשחור שחקים, שנבין למה זה ככה. כן. מה עכשיו? ככה, נא? זה שווה Z עם זווית פי אחד יש כמו שאומרו בשיטה, מה שקרה, שחורה, רק בדדים, צריך שיטה גורס ושיטה אמץ. אז רם. אתה צריך שגם אפי בערך מוחלט. פה? לא. שם אני מעשית את ה-X לקרח. זה... נדע, מה הגדרת הקרבה נקרא את זה? הגדרת... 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 בהגדרת הקבה זה יהיה נכון לרשום עם סטוטה, לא? כאילו זה גם עם C, גם עם C כן, כן, כן זה שאתה קודם כאילו במשפט השעברים, כשתופעות בזה שחור לא עושה שעשה פתשו בפוזיציה בלי זה שנייה הבא שנייה הבא שנייה משולש, מחכבות
המשולשים דומים, כלומר זוויות שוות ויש יחס קבוע בין הצלעות. אז זה חשבתי שם הזווית של פיסי. יש, פיסי ופיסי. זה אותם בכוונה, אתה חייבים? חבר לשני. מה זה בכלל האופציה השנייה? זה משולש שקרובות עם עם אופי אשראי, עם אופי אשראי. אפשר לעשות את אותו דבר, רק למה? אני צריך להגיד דבר כזה, רק מה שיהיה. הסימן ה-10 זה מתומן? לא, ה-10 זה סינוס כזה, זה עושה אנלוגיה. אתה אומר שזה דומה, יש אנלוגיה. יש סיפור של יחסים, כאילו. איפה הסיפור לשבת? היה סיפור זברה, זה לא קרוב. היה סיפור עצור יותר זברה. זה אב, זה פי. זה Q, זה X, זה V, זה Z, זה S, זה משולש, הקרבות, הספקים, עם אופי, עיבולי, זה משולש, הקרבות, עם אופי, לא, כספי טיפולי גם. כן.